יש מצב שכאילו הבחורה הבאה תהיה בשידוך? יש מצב. בטח, אם זה טוב, למה לא? אוסם, ביסלי, פרסומת, יש פה חפלה אמיתית. טוב, אז ספר לנו רגע, אני רואה פה איזשהו מאפיין חדש בנראות שלך. כן, כמו מה? הכיפה על הראש. ברור, כן, בשנתיים אני נמצא באיזשהו תהליך של התרסקות. הייתי איש דתי כל החיים. אתה יודע, אבל זה משהו אישי שלי, ביני לבין הקדוש ברוך הוא. תראי לנו את הרגע למצלמה, וזה... מוסיף, את חושבת? כן, זה סטייל. נכון, זה הדבר הבא. נכון? כיפה. מכתיב טרנדים. כן. זה משהו שעכשיו גם מתאפיין בבנות הזוג שתחפש? אתה מחפש מישהי יותר קרובה לדת? אני אשמח מאוד שזה יהיה קרוב לדת, ברור, חד משמעית. אבל את יודעת, הכל טוב, אני לא שופט, הכל סבבה. מה, יש מצב שכאילו הבחורה הבאה תהיה בשידוך? יש מצב. וואלה. בטח, אם זה טוב, למה לא? מין מועלם. מקסימה לאללה. כן, יש מצב? מקסימה לאללה. היא גם, אתה יודע, קרובה לדעת, השירים שלה כזה, זה גם קצת על אלוהים. השגחה מלמעלה. בזמנך, את יודעת. נו. אוקיי. קרין עלייה. נשמה טובה. היא באח הגדול, אתה יצא לך לראות קצת? כן. אני גם מכיר אותה. היא מקסימה. שכחת עוד שם נראה לי. מי? ירדן ויזל. נכון, ירדן, אבל יש לך חבר. נכון, אבל אני חולה עליה, שאני אופיע בחתונה שלה בעזרת השם. בתור החתן או בתור הזמר? בתור הזמר. אבל יש איזה פנטזיה להיות החתן? ממש לא! אלה ילון הייתה אצלך באחד הקליפים. בחורה מאוד מוכשרת. מאחל הים של הצלחה. קיצר יסמין וואלם. נחמד לאללה. אנחנו בתקופת בחירות, ככה אחרי... כמה שנים שזה נמשך. תראי, אני הייתי בכמה וכמה פגישות עם שר התרבות. עליתי גם לכנסת. אנשים אין להם מה לאכול, אנשים גמורים, אנשים מרוסקים, אנשים מאבדים את עצמם לדעת. זה לא אשמה של אף אחד. הקדוש ברוך הוא הכניס אותנו פה למשהו שאנחנו נצטרך להתמודד איתו, ואנחנו נחזור בעזרת השם, וכולם יחזרו לעבוד, והכל יהיה בסדר, וכל האנשים מתעסקים רק בזמרים, איפה אנשי הצוות מאחורה, איפה הצלמים, איפה התאורנים, איפה... עזבי את הזמרים, הם יסתדרו. יש אנשים שאם לא הם, הזמרים יכולים לשיר במקלחת. אז מה קורה? הכל טוב, מה נשמע? מעולה, מעולה, מה המצב? מעולה, טוב, אתם רגילים לגור ביחד, פתאום טיילור נעלמת לשבועיים, מה עושים? האמת שזה יהיה קשה, אבל זאת המציאות. אנחנו קופצים למים העמוקים. וכל המטלות בית עליו, אולי תתרגל, אבל זה לא צריך לעשות כלום. מה, באיזה מטלות הוא בדרך כלל מחפף? את האמת שהוא לא מחפף, מה שהוא עושה, הוא עושה בצורה יסודית, אבל אנחנו מתחלקים בינינו. באמת, יום אהבה היום, איך חגגתם? חגגנו בזה שאתמול פשוט אכלנו מלא, ראינו סרט טוב, הלכנו לישון מחובקים כי לא היה לי איזה שבועיים, וזהו. ככה חגגנו. וירדו כמה דמעות. באמת, ככה, אתם שומרים שבת ביחד, ופתאום את תצטרכי לסגור שבת, מה תעשו? אז זהו, אנחנו דיברנו על זה שאם אני אסגור שבת זה יהיה מאוד מאוד קשה. תשברי שמירת שבת בשבילו, בשביל לדבר בטלפון? אפשרי. איך אני אשבור? לא יהיה לי מי לדבר, זה לא רלוונטי. אני לא אשבור, אין סיבה כזאת, ממש ממש לא. אני אדע לשמור בבסיס, או שאני אמצא לי איזה מישהי ששומרת יחד איתי, או שאני אתמודד ויהיה בסדר. אתם מפקדים ככה? טיילור בעייתי, תגיד לי את האמת, לירן. בעייתית? ממש לא, למה בעייתית? אני לא בעייתית. הכי לא בעייתית. היא תקבל מצטיינת קורס, כאילו? יש מצב? אני לא עוזבת הביתה בלי מצטיינת קורס. אז היא תמיד חייבת להיות מקום ראשון. טיילור, מה המחווה הכי יפה של אירן עשה לה? האמת של אירן לא יודעים, אבל הוא מביא לי כל שישי פרחים. ואני מאוהבת בפרחים ואני מאוהבת בו. וזה השילוב המושלם. והשירים שהוא שר לי ומדיש לי, זה הדבר הכי מה, הוא שר לך כזה, כאילו בלילה לפני השינה וכאלה? ב-1-2 בלילה, ואז הוא מתחיל לסשן שירה הכי כיפי בעולם. וואו, מה אתם שרים? וכשאני רוצה לעצבן אותה, אני שר לשירים שלה עם בבן זוג לשעבר שלה. מה דעתך על זה ש... את לי כל העולם. זה עושה אותם הכי יפה בעולם. כדור הארץ מסע. את הולכת להתגייס למיטב, שזה כאילו הכי לייצג את צה"ל וגיוס וזה, את לא חוששת מגודל האחריות?
אני אוהבת שיש עליי אחריות, אני אוהבת שיש עליי לחץ, אני חושבת שלפעמים זה גורם לתפקד הרבה יותר טוב. ורציתי גם תפקיד שהוא לא קשור לחיים היומיומיים שלי, אם זה מוזיקה או תיאטרון. ובגלל זה אני גם חושבת שיהיה לי מאוד מעניין לעסוק בזה, ולעשות את זה על הצד הטוב ביותר. לגמרי, את במסלול כוכבים אגב? אני במסגרת אומן פעיל, כן. ופשוט צהל נותן את הדבר המדהים הזה כדי לדעת לסנחרן גם את העבודה שלנו ולהמשיך לעבוד. ומודה לאל שיש את הדבר הזה ולצהל. ובמידה ותסגרי באמת שבתות, מה יהיה עם הנידה? כאילו, איך זה יתאזן? מצחיק מאוד. אתם לא נחים.